צוהר גדול, דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם בפרשת בשלח, עמודים כ"ח עד למד, אנחנו נמצאים קצת בפיגור, אנחנו נמצאים בעוד ק"א בעמוד כ"ז. וחד סליק ימה גלגלוי, כולו הר בן סלקין אחתין, וזפה אשתקח, ורוח התקיפה אז לעלי בתקיפו, ונוני ימה מתבדרין לכל סתר, אילן למזרח ואילן למערב, אילן לצפון ואילן לדרום. וכל לינון בני אלמה, דחמן רשימה עליו, נת לינון ובא לינון בקפיטרי אפרה. למדנו שכאשר התחתונים חוטים, אז מתקלקל בשבילם התיקון של גניזת האופן בתוך אופן, זה היינו מבחינת מנולה. ואז מתגלה מלכות עם מידת הדין, ועל ידי ככה מקבלים את עונשם. וכל האוניות, אומר בקוף א', אינן זזות ממקומן, ואינן עולות ויורדות, חוץ מאותה שעה שבה מנהיג אחד של הים, וידע להשלים את רוח הסערה של הים. וכיוון שעולה זה על הים, מונח מזעפו, ומנוחה נמצאת. ואז כל האוניות הולכות בדרך הישר, ואינן שרות, לימין ולשמאל. זה שכותב שהמוניות יהלכו לוויתן זה, שם אוניות יהלכו לוויתן זה, יצרת לשחק בו. קראנו למעלה תקוף במקום תקוף א', אנחנו בקוף א', אז נקרא למעלה. וכל הרבין לונטין מהתראיו ולא סלקין ונחתין בר מאור שעת הדעת חד דברה בימה, וידע להשלם ארוחה דזעפה דימה, כיוון דסליק דע עלי דימה שכח מרוגזה, ונייך אשתכח, וכדן כולו ארבין אזלין באורך מישר, ולה שטן לימינה ושמאל, הדע עוד הכתיב, שם אוניות יהלכון, לוויתן זה יצרת לשחק בו. זה דייקה, וכלנו נימה מתקנשין להתראים, וכלינו חבן חד הנהלה, וחבן חק לה אילן חדן, הדע עוד הכתיב, וכל חיית השדה ישחקו שם. עוד תקופה א'. אז קראנו, אומר, וכל דגי הים מתקבצים למקומה, וכל החיות שמחים עליו, וחיות השדה העליון שמחים. זה שכתוב, וכל חיות השדה ישחקו שם. מה הפירוש? אומר, כי עניין רוח שערה, שבא בים ואוניות עולות ויורדות, כבר הוא התחלה תיקון. למה? אם היה הכל עומד במקום, אז לא הייתה תנועה לקראת תיקון. אז הוא אומר שפה זה כבר התחלה תיקון. כי בעת הדינים נעשה הים בסוד ים הדקפו. ים הדקפו זה ים כפור, שזה נקרא חוכמה בלי חסדים. יש חוכמה, אבל אי אפשר להשתמש בה. וכל הרבה נולנת למטראי, אומר, כי בשעת הדינים, נקפא הים, והאוניות שבו אינן יכולות לזוז ממקומן. בר, מהי שעתה, חוץ מאותה שעה, דעת אחד, דבר עד הים, חוץ מאותו אחד שבא אותו לוויתן שבים, שהוא סוד קו אמצעי, הוא יכול כן לעשות תנועה, שמעלה המסך דחיריק. אז מתגלה תחילה אותה רוח שערה, שאז האוניות עולות ויורדות. איזה רוח שערה? אותה בחינת קו אמצעי, שהוא סוד מלכות במידת הדין. ואחר כך, ממתיק אותה במידת הרחמים. עד שראויה לקבל אור, דהיינו במפתחה. וזה שכתוב, וידע להשלמה רוחה דסעפה. דהיינו שידע להמתיקו, להשלים אותו, על ידי המתקה במידת הרחמים. כי החוכמה לא יכולה לנוע בלי רחמים, בלי חסדים. ואז, מאחד הקווים, ימין ושמאל זה בזה. חסדים מהימין וחוכמה משמאל, ועל ידי כך הם מתאחדים, ואפשר שתאיר החוכמה.
וכתן כולו ארוי נזין באורך משר, ולא סתן לימין או לשמאלה. זה בזמן שהים כפור, אז כולם עומדים במקום ולא יכולים לזוז, לפנות ימינה ושמאלה. אלא, מתי כן יכולים? אלא בדרך כלל אמצעי, שאז יכולה להיות תנועה. שאז נעים. בקיצור, מה אומר לנו כאן? שיש מצב בים, שהים כפור, שהאני של האדם בכיפאון. למרות שיש לכאורה שכל וידע וחוכמה, אבל אדם מרגיש שהוא לא זז. ולמה זה קורה? כי אין חסדים. הקו האמצעי כן מאפשר את התנועה הזאת. איך? בהתחלה בדין של מנעולה, שעושה דין שמראה שבאופן הזה אי אפשר להמשיך, וזה מאפשר את ההסכמה אחר כך שאפשר לקבל דרך מפתחה. מפתחה זה אומר שהזיווג נעשה על קו אמצעי. כל זה כמובן קורה בגלל שזירן פין הוא זה שגורם לקו אמצעי בבינה. קוף בית. תחזי. קוף בית. תחזי כגבנה דילאלה, אית לטאטה, כגבנה דילטאטה, אית בימה. כגבנה דילאלה, אית לאלה בימה אילה. כגבנה דילאלה, אית לטאטה. כגבנה דילטאטה, אית בימה טאטה. בואו רואה, כן של מעלה, בחגת, יש למטה בנהי. בנהי, זה מקום המלכות. וכן של מטה, יש בים התחתון. שהוא המלכות. גרסה אחרת, כן של מעלה בחגת דזירנפין, יש בים העליון שהוא בינה. כן של מעלה, יש למטה בנהי דזירנפין. כן של מטה, יש בים התחתון שהוא מלכות. אז מה הוא רוצה לומר? שכמו שיש קו אמצעי למעלה בחגת, כך יש בני. מה אומרת גרסה אחרת? הגרסה נוספת, תלת מחד נפקי. חד בתלת קיימת. זאת אומרת, או שהוא אומר שתי אפשרויות נכונות, או שהוא אומר שכמו שיש קו אמצעי בחגת, שהוא מזירנפין בחזהו למעלה, כך יש קו אמצעי בחזהו למטה. ועוד אומר, עוד גרסה, כמו שזירנפין עולה לבינה, ליסוד, לעשות קו אמצעי, והוא גורם מבית קווים שיש שם לגימל קווים, ככה הוא מקבל גימל קווים אחר כך במקומו. קוף גימל. קוף ג' גופה דאו ימה היית ארנה לחברנה אורחה ופוטיה רשע ודרועין בגופה קולה כמעט הצטריך וקולה בשמי התקרה וכגב נדע לטאטה לימה דלטאטה אחינה מרשע דימה ודרועין דימה וגופה דימה. הגוף של ימה הוא העליון שהוא בינה. כבר הערתי לחברים האורך והרוחב שלו, הראש והזרות והגוף והכל כמו שצריך וכולם בשמו נקרא. וכן זה למטה בים של למטה שהוא המלכות, יש גם כן ראש של הים וזרות של הים והגוף של המים. פירוש סובב על מה שכתוב למעלה, כי גם לדללה אית בים העילה, כמו למעלה שיש בים העליון, שפירושו שכמו שיש בזירנפין דלת גלגלי המרכבה, שם חגת דזירנפין, שם כנגד אריה שור ונשר, והנוקבה, שהוא בחינת האדם, מחזהו למעלה. כן הם נכללים בים העליון בבינה. וחגת אשר שם יכולים זרועות שהם חסד בגבורה, וגוף השירות יפרת, והגם יכולים ראש. זה שכתוב גופה, דאו ימה וכו', לימה דתתא אחינמי, רשע דיימה וכו'. זאת אומרת שכמו שיש, הוא נותן עוד פעם את בית הגרסאות שיש למטה. כמו שיש בחגת כך יש בנהי, דן מצד המרכבה, כמו שיש בזירנפין יש גם בבינה למעלה. מה זה אומר עוד? הוא לא אומר. קוף דלת. קוף דלת כתיב,
זבולון לחוף ימים ישכון. והיה מחד אבא בעדווה, אל המי לחוף ימים, ודאי הוקמו החבריה ברז העילה, וערכתו על צידון כעד התמר, יוצא ירח יעקב. זבולון שוקד ימינה דגוף האבא, וים כנרת אבא בעדווה, ומאחר אשתך חילזון דתחלת. כתוב, זבולון לחוף ימים ישכון בלשון רבים. שואל, והרי ים אחד זה הים התיכון, הים הגדול. זה היה בנחלתו, ולמה אומר לחוף ימים? הוא משיב. אלא, מהו חוף ימים? ודאי באירוע החברים בסוד העליון, וירקתו על צידון. הירך שלו על צידון. הוא כמו שנאמר, יוצאי ירך יעקב. כי זבולון הוא שוק ימין של הגוף הים, שהוא נצח. ועל כן אומר הכתוב, וירקתו. וים כנרת היה בנחלתו. ומכאן נמצא חלזון לתחלת. דהיינו, מצד זבולון, שזבולון הוא בחינת שוק הימין, שהוא נצח. ונצח זה בחינת שמיים, ושמיים זה בחינת תחלת. והוא רואה אותו בבחינת הים, שבבחינת כנרת, שכנרת היא מלכות שנמצאת במקום התפארת, והתפארת היא בחינת מקום התמור, שהיא תמורה של עיר, ושמה נותן את כל הסימנים, איך זבולון, אבל איך הוא ענה לנו? הוא הרי אמר, שאל, שהיה ים אחד בנחלתו, אז למה אתה אומר לחוף ימים? אז הוא אומר, מה הכוונה לחוף ימים? שזה בסוד העליון וערכיתו על צידון. מה זה מסביר לנו שזה לא ים אלא ימים? אני לא רואה תשובה במה שהוא כותב. לא מבין מה החברים ביארו שחוף ימים, אומרים שחוף ימים זה בערכיתו על צידון. אבל איך זה מסביר שכתוב ימים ולא ים? אני לא מבין. קופה. קופי, תחזי, כמה רתיחין על רתיחין השתיכחו, וגלגלו ידירתיך, רעתין בבהילו, ולמיתה קווינו סמך רתיחה, לנטלה עליון, וכן כולו. תחזי, רתיחה עדים, מנה על מצרי או כמוה, רתיחה שלמתה לא השתיכח, דה אקטיב, ויסר את אופן מרכבותיו, כמה רתיחין אבו, דה אבו, נטלין על חד, סמיך גלגלה, להתפקדו עליו, כיוון התעבר, היי, משולטנות הדילה, כולו רתיחין התעברו משולטניון, ולא נטלו. ידן כולו לתת ההתעבר ומשולטנות הדכתיב על מצרים ועל פרו ועל הבוטחים בו. עוד קופי, בוא הורי. כמה מרכבות על מרכבות נמצאים, וגלגלי המרכבה רצים במהירות, וסומכי המרכבה אינם מתעכבים מנסוע עליהם, אמרנו למות כפתת. וכן כולם, בוא הורי. המרכבה של הממונה על מצרים, שבירוע, שמרכבה שלמה לא נמצא, כי כתוב, ויסר את אופן מרכבותיו. מכיוון שאין את האופן הזה, אז כל מידת הדין מתגלה. כמה מרכבות היו שנוסעות על סומך גלגל אחד, שנתמנה עליהם, כיוון שזה הוסר משליטתו. כל המרכבות נעברו משליטתם ולא נסו. אז כולם שלמטה בעולם הזה נעברו משליטתם. כמו שקורה בעליון, כך קורה בתחתון. שכתוב על מצרים ועל פרו ועל הבוטחים בו. פירוש. אחר שבאר רבי שמעון עניין למרכבות והים והדינים הנוהגים בים, חזר לבאר הכתוב ויסר את אופן מרכבותיו. איך הוא מסביר זה? עם הפסוק. וירך החיות, והנה אופן אחד בארץ. כמו שביארנו לעיל. ואתה מכנה את האופן ההוא בשם סמיך גלגלה. דהיינו סומך גלגל. וזה שכתוב כמה רתיחין, אבו דנת להלכת סמיך גלגלה. כמה מרכבות היו שהיו נוסעות על סומך גלגל. של הגלגל, דיינו על אופן אחד, הנ"ל.
שהוא נקודת המלכות המתוקנת במידת הרחמים. שזולתה לא היו רואים לקבלת אור כנל, וכמובן, ולכן היו חסרי תנועה. דהיינו, התנועה הייתה בזכות אופן זה. איזה אופן? של מלכות המתוקנת במידת הרחמים. כיוון דית עבר, שנעבר משם, שאוסר, התיקון של מלכות הממותקת בבינה, כבר אינם ראויים לקבל אור. היות באוסר בעליון, אז הוא אוסר גם במרכבות למטה במצרים, ועל כן אוסרה השיטה שלהם, ועל כן לא יכלו לנסוע. זאת אומרת, במה הדין, ברגע שאוסר, אותו אופן שמאפשר את ההערה, ונשאר רק מידת הדין של אופן למנולה. קופה. ובב, ובהו זימנה שולטנות עד המצרים שליט על כל שער המין, כיוון דהתבר חלד המצרים מתבר חלד ישער המין, מנהלן דכתיב, אז נבלו אלפי אדום וגומר, וכתיב שמו עמי רגזון וגומר, וגין דחולו אבו אחידה מפולחנת המצרים, ואחידה ממצרים נסיועה דילון, והו זימנה כולו בעל נסיועה דמצרים להתקפה, ועל דה כיוון דשמו גבורן דעבד קודש אריך במצרים רפו ידעון, ולא יחילו למקם יזדעזו כולו והתאבו משולטנתון. ובזמן ההוא ממשלה, ממשלת מצרים הייתה מושלת על כל שאר העמים. כיוון שנשבר הכוח של מצרים, דהיינו הכוח של מערכות הממותקת הנ"ל, שממנה ינקו המצרים כל כוח שלהם, נשבר הכוח של שאר העמים. מה הוא אומר? הוא אומר שלמצרים היה כוח של מערכות שנכללה בבינה, מערכות הממותקת. אבל זה קדושה מערכות הממותקת. אז איך המצרים ינקו משם? אלא תמיד התומה יונקת מהקדושה. היות והם שלטו על ישראל, וישראל זה קו אמצעי של מלכות הממותקת בבינה, לכן כל זמן ששלטו על ישראל, אז הם ינקו מהכוח הזה. ברגע שהוסרה שליטתם מישראל, ממילא הוסרה שליטתם מאותה יניקה של הקו האמצעי. היות ונשבר הכוח שלהם, אז נשבר גם הכוח של שאר העמים. ואין לנו. שכתוב, היות והם היו ראש לכל הקליפות, גם הקליפות אחרות נפרדו, שכתוב אז נבהלו אלופי אדום, אלה מואב, אלה מואב, יוחזי מורד, מרמוגו כל יושבי כנען, תיפול עליהם ממטה בפחד, משום שכולם היו נאחזים בעבודת מצרים, ונאחזים במצרים שיושיעו להם. ובזמן ההוא ביקשו כולם עזרה ממצרים להתחזק. והכן, כיוון ששמעו גבורות שעשה הקדוש ברוך הוא במצרים, רפו ידיהם ולא יכלו לעמוד. וכולם הזדעזעו ונשברו משליטתם. שמצרים הייתה אב הקליפות, וכולם ינקו ממנה. ואם כך יש שבירה לאב הקליפות, אז כל השאר נשברו. עוד קוף זין. קוף זין, ודאי קד יתבר חילה דלהון לאלה, יתבר חילה דחולילון דאחידן בה. כיוון יתבר חילה דחולו לאלה, כולן הדלתתה יתברו, בגין, אי חילה להתבר בקדמתה. ובגין כך, ויסר דופן מרכבותיו כתיב, וינהגהו בכבדות, דאה קד דא יתבר לאב או אזלין. ודאי, כשנשבר הכוח שלהם למעלה, ונשבר הכוח של כל אלו הנאחזים בו, כי כיוון שנשבר הכוח של כולם למעלה, נשברו כל אלו שלמטה. משום הכוח, ההוא שנשבר תחילה, משום זה ביסר את אופן מרכבותה, דהיינו הכוח של מעלה. כמו שנתבר לעיל, והינהגהו בכבדות. כי כשזה נשבר, לא היו הולכים, לא יכלו ללכת, לא היה באמת הכוח. עוד קוף חטא, עברנו לעמוד למד. קוף חטא, תחזי דאחיו דלקתי ויסר את אופני מרכבותיו, או אופן מרכבתו, אלא ויסר את אופן מרכבותיו, בגין היי חילה דחולו אבו מדבקן בי.
בורא. בורא שכן. כי לא כתוב, ויסר את אופני מרכבותיו, אלא אופן מרכבותו, מרכבתו ביחיד. דיינו. מה? או, אופן מרכבותיו. עוד פעם. כי לא כתוב ויסר את אופני מרכבותיו, או אופן מרכבתו. דיינו, או שניהם בלשון רבים, או שניהם בלשון יחיד. אלא כתוב, ויסר את אופן מרכבותיו. שאופן הוא בלשון יחיד, ומרכבותיו בלשון רבים. אז הוא אומר, לא כתוב ויסר את אופני מרכבותיו, תהיינו שניהם בלשון רבים, או אופן מרכבתו ששניהם בלשון יחיד. אלא איך כתוב? ויסר את אופן מרכבותיו, שהוא אופן בלשון יחיד, ומרכבותיו בלשון רבים. והוא משום שאופן הוא הכוח שכולם היו מתדבקים בו. רוצה לומר שהאופן ההוא למעלה של מצרים, שמצרים היו גם מתדבקים בו, שזה האופן של מלכות שנמתקה בבינה, על כן נאמר בלשון יחיד. והם שמתדבקים בו רבים, לכן מרכבותיו בלשון רבים. קופתת. ותו, ויסר דופן מרכבותיו, תחזי זכה חולקיון די ישראל, לקוד שבריך הוא יתראה בהו, נדבקה בהו, ולמהווה להו חולק, ולמהווה אינון חולקה. הדאו דכתיב, ובו תתבקון. וכתיב, אתם הדבקים בהשם אלוקיכם, בהשם ממש. וכתיב, כי יעקב בחר לו היה. וכתיב, כי חלק השם עמו, יעקב חלק נחלתו. דאפיק לון מזר הקדישה, למהווה חולקה, ועל די אהב לון, הורייתא קדישה אילאה, גניזה תרי אלפין שנין, עד אלא יתברא אלמה והיתמר. ובגין הרחימותה דילה, יאהבה לישראל למאה חוותרה או לדבקה בה. ועוד יש לפרש ויסר את אופן מרכבותיו. בואו רואה, אשרי חלקם של ישראל, שהקדוש ברוך הוא רבה בהם ולהתדבק בהם, ולהיות להם חלק, והם יהיו חלקו. זה שכתוב, ובו תדבקו. וכתוב, ואתם מדבקים בהשם אלוקיכם, בהשם ממש. וכתוב, כי יעקב בחר לוקה, וכתוב, כי חלק השם עמו, ויעקב חבל נחלתו, שהוציאה מזרע גודש להיות חלקו. מה שאין כן עשית רעך ואומות העולם, אין להם שום אחיזה בזיר אנפין, בקדוש ברוך הוא. ועל כן, נתן להם לישראל תורה הקדושה העליונה שהייתה גנוזה 2,000 שנה מטרם שנברא העולם, וכבר נדבר ובשביל אהבתו נתן אותה לישראל ללכת אחריה, אחרי התורה, או להידבק בה, דיינו, להידבק בבורא יתברך. ופה צריכים לראות למה לא נתן תורה לפני כן לעם ישראל. התשובה היא שהם עוד לא נפרדו ממצרים. רק כאשר קם עם שהחליט שהוא רוצה להיפרד ממצרים, והם יצאו ממצרים, אז היה בהם את הכוח לקבל את התורה ולהיפרד, כך שלא תהיה יותר יניקה ותהיה נבדלות של עם ישראל מאומות העולם. הנבדלות הזאת עשתה אותנו, את עם ישראל, לשונים מאומות העולם. והשוני הזה מאפשר שלא ניתן להם לנוח. כל פעם שאנחנו פוגמים, חז ושלום, אז אנחנו נותנים ומאפשרים יניקה לסית רחה לנוק מאיתנו, מהקו האמצעי. אבל הקו האמצעי נתון לנו. אנחנו צריכים להשתמש בו כדי להוביל את העולם. ואם אנחנו חוטאים, אז זה רע לעולם. כי אז הם שוב יורדים לתור, ומנסים לשלוט על עם ישראל, ולנוק מעם ישראל, וללכת בדרך לא ראויה לדבקות בקדוש ברוך הוא. ולכן עם ישראל צריך לדעת שהוא חלק נחלתו של השם, שהוא קיבל קו אמצעי. הנבדלות הזאת, היציאה ממצרים, מבטאת את כל דרכו של אברהם, יצחק ויעקב, ולכן רק אז הם נקראו עם ישראל שקיבלו את התורה, וקבלת התורה היא גם ביטוי לנבדלות הזאת שהם יונקים מקו אמצעי.
קוף יוד. קוף יוד. תחזי, כל מה שריין דלילה וחולין ונרתיחין, כולו אחידן אילין באילין, דרגין מדרגין, אילין אילאין ואילין תתאין, והאו כמוע. דכתיב זה הים גדול, וחבטה קדישה עלה וכולו אוכלוסין משריין, כולו נטלין תחות ידה, על ממרה נטלין, נאו ממרה שרן. בעידן הדאי נטלה כולו נטלין, בגין דכולו אחידן בה. ברור. כל המחנות של מעלה וכל המרכבות כולם אחוזים זה בזה, מדרגות במדרגות. אלו העליונים ואלו התחתונים קשורים יחד. וביארו שכתוב. זה הים הגדול והחיה הקדושה עליהם, שיענו כמו שמחזרו למעלה. דזיר אמפין. המקבלת מגימל חיות דזיר אמפין. והיא חיה רביעית. שהכל מקבלים ממנה. ואפילו המרכבות דסיטרחה מקבלים מהמלכות, שהיא החיה הרביעית שמקבלת מגימל החיות הקודמות לדיין ומחגת. ואומות העולם, וכל העמון והמחלות, כולם נושאים תחת ידה, על פיה, ישאו ועל פיה יחנו. בית שהיא נוסעת, כולם נושאים. מכיוון שכולם אחוזים בה. מי זאת המלכות הזאת? אומרת, זאת מלכות שעלתה לבינה. ושם יש לה את שתי המידות, את מידת הדין ואת מידת הרחמים. כי המלכות שעלתה לבינה, המלכות היא מידת הדין. אבל משם מונה כל העולם. האם מידת הדין תהיה גנוזה ומידת הרחמים תשלוט, או מידת הרחמים תהיה גנוזה ומידת הדין תשלוט. ככל שעם ישראל נחזים בדרך האמת, אז מידת הרחמים שולטת ומידת הדין יורדת. שאלות חזרה, שאלה ראשונה. מי הוא הלוויתן? שכתוב, זה יצרת לסחר כבו. שאלה שנייה. מה יוצר תנועה אצל אוניות הים? שאלה שלישית. מדוע הסרת, לא, מהו הסרת אופן מרכבותיו? ומדוע כתוב אופן בלשון יחיד ומרכבותיו בלשון רבים? שאלה רבית. שאלה רבית. מאחן אנו לומדים? שמצרים אב לכל אומות העולם עד שכולם נשברו כאשר הוא נשבר. שאלה חמישית. מה האיכות של ישראל כי הוא חבל נחלתו של השם. שהוא חבל נחלתו של השם. עד כאן היום. תודה רבה.